במהלך שנת 2012 נהרסו מאות מבנים בלתי חוקיים ביישובים בדואיים בנגב, בהם היישוב ביר הדאג'. لا بندم زي هرسو اكل يجيبت هرسو بعيط انا هرسو لي اشني بيتي زي של בן שלי. הריסת המבנים זוכות לעתים לתגובות אירוניות מצד התושבים. יש פה שירותים שאפשר לצאת רגע בחוץ? יכול להיות שידביקו עליו צו הריסה, תדע לך. אני לא צוחק. עשו את זה ביחד אבל. אחורה, תגיד לי מה אתה? אחורה! אך לרוב הן מעורבות בהתנגשויות אלימות בין המשטרה לתושבים הבדואים, בדיוק כפי שאירע בחודש נובמבר האחרון במהלך הריסת מבנים ביישוב. בהתחלת המקרה הרסו בית לבן אדם שבית הוא קיים, זה אולי 15 שנה, 12 שנה קיים הבית הזה. הבית הזה עם 12 נפשות. זרקו על אנשים, נכנסו לאנשים באוהלים שלהם, ירו להם כדורי גומי מטווח של 0. ירביצו לילדים ל8-10. אם השוטר מרשה לעצמו לעבור על החוק ולעשות אצבע משולשת וללכלך על אנשים ולהגיד מילים שאני לא רוצה לחזור עליהם כאן, הוא כבר באופן אוטומט, הוא מאבד את הלגיטימציה שלו לייצג את החוק. ההתנגדות של התושבים התבטאה בעברות צמיגים, יידויי אבנים, תקיפות שוטרים. יש בידינו ראיות ממשיות של סכנה ממשית לשוטרים שם, כאשר זורקים עליך אבנים ומשתמשים בכל מיני כלים כמו רוגטקות ואמצעים שונים כאלה, אז יש סכנה ממשית. אנחנו, אם היה מותר לנו. פעילים לזכויות אזרח מעורבים גם כן בנעשה ופועלים לשנות את המצב. אזרחים צריכים להגן על הבתים שלהם מפני המדינה, שבמקום לבוא ולתת להם שירותים ליישוב שנחשב כמוכר, שולחת אליו פקחי הריסה וכוחות הריסה של המינהל. הריסת הבתים בביר הדאג' וביישובים בדואיים נוספים נובעת מאי הסדרה של התיישבות הבדואים בנגב, וזאת על אף מספר ועדות שהוקמו לטובת הנושא. אין בית אחד שהוא יש לו היתר בנייה. הבעיה היא לא בעיה של בית שפתאום מתחשק לו לחרוג ולעבור על חוק תכנון ובנייה. הבעיה כאן היא בעיה שיש יישוב שהוא מוכר, אבל הוא לא מוסדר. עכשיו, המדינה רוצה להכתיב לנו סוג אחד של התיישבות, עירוני. אני רואה במגזר היהודי, יש לו כל סוגים או גוונים של התיישבות. יש לו עירוני, יש לו יישוב קהילתי, דתי, יש לו מושב, יש לו קיבוץ, יש לו כל מיני סוגים. אני רוצה חוות בודדים, כמו שאתם מאפשרים לאזרחים היהודים. אתם רוצים שהנגב יהיה ירוק, אז תשלבו את הבדואים. על מנת שהמצב ישתנה, נדרשים כל הצדדים להיות מעורבים, וכך יימצא פתרון שיאפשר חיים משותפים ובדו-קיום בנגב.